יש לי שאלה שמאוד מאוד חשובה לי, מבחינתי זו הסיבה האמיתית שאתם כאן בתור חיפאי. אתם יודעים שהכזאת קיימת? כלומר, מה הסיפור יש עוד חודש כנס חזית ים, כאילו שנורא משקיעים בחזית ים של חיפה, אז יש תכף עוד פעם כנס. אתה רוצה לשמוק עליו את הקוצר, אני מתחיל. יוסי, אני יכולה להוסיף משהו לשאלה שלך? ניתן לפנדל וכשאתם עונים, תענו גם האם אתם מודעים שהכסף הגדול של מדינת ישראל בכלל לא נמצא בתל אביב אלא הוא נמצא בחיפה, עם הנמל ובתי הזיקוק. רגע, זה מהארנונה שאני משלם, אני מבקש. לא, הכסף הגדול אני לא, השאלה, אני עכשיו עומד בשם העיתון שאני כותב בו, השאלה הזאת ממש לא... אני גם מסכים. לנו, קודם כל היה לנו בשנים האחרונות כתב בחיפה, ועדיין יש לנו עכשיו כתבת שהיא גם בצפון, בגלל אילוצים של... ועדיין, אני, ובעיקר הכתב שלנו שפרש לא מזמן, אלי אשכנזי, אנחנו סקרנו את זה כל הזמן, בלי הפסקה. אני יכול פשוט לשלוף את זה ולראות. רק שבוע שעבר המדור שאני כתבתי היה כולו על חיפה. ואני יכול לראות עוד דוגמאות. אני לא יודע נדל"ן, אני יכול... בתור קורא אני מאשר. לכן אנחנו... לא, בארץ כן. זה קשה. כמה פעמים... אין לי מידע חדש. כמה פעמים אני יכול... לא תמיד אני מצליח להשיג מידע חדש. לא תמיד אני יכול לחשוף את כל ה... והם כבר גם נחשפו. לא, אבל השאלה, אז נניח, אם כולם יודעים שיש זיהום ויש תחלואת סרטן, אז אי אפשר לכתוב את זה פשוט כי זה... לא, אבל מה זה לכתוב את אישור שירותי? אנחנו גם צריכים לחויבים פה לאמת העיתונאים. לא כל דבר שארגון סביבתי צועק כל יום וכל לילה על חומרת הזיהום, זה משהו שטוען גם את העובדות. אבל הנה מה שהם צעקו שאני טוען את העובדות. אבל זה לא תמיד טוען את העובדות. יש הרבה... לכן, וברגע שאתה לא מציג את זה כמו שארגון סביבתי או תושבים רוצים, אז הם חושבים שאתה מצפצף על חיפה. קיבלת שוחד. אגב, בחיפה עכשיו לדעתי, ואני גם שם ואני גם בקשר עם הרבה מאוד פעילים, יש התפכחות כן בעניין הסביבתי, כאילו של הזיהום, ובתור אחת שנשמה הרבה שנים בגר, ממש מאחורי מפעל בקריות, אז כאילו אני חושבת ואבא שלי אפילו הוכר ממש כנפגע זיהום אוויר, אני כן חושבת שיש התפכחות בנושא הזה של הסביבה, אבל שוב, הנושא... מה? אני חושבת שחיפאים התחילו להבין כאילו שיש פה איזושהי בעיה. כן, התחילו להבין. הבעיה של חיפה זה לאן היא מתפתחת מבחינה אורבנית. שנייה, בדיוק, זה מה שרציתי להגיד. זה בדיוק אחד הקשיים של חיפה. זה בדיוק מה שרציתי להגיד זה בדיוק הבעיה האמיתית של חיפה, זה לא רק הסיפור. דבר ראשון, יש את הבעיה באמת שאין הבנה לא של ראש עיריית חיפה ולא גם של ראשי הערים בקריות שזה מטרופולין אחד, שצריך להתייחס אליו כמטרופולין אחד, שזה גם בגלל המפעלים שנמצאים באמצע. ויש באמת את הסיפור הזה האורבני שוואלה לדעתי, חיפה צריכה להיות אלטרנטיבה לתל אביב, אלטרנטיבה ליוקר המחיה בתל אביב וכן הלאה, ועל זה לא מספיק לדברים. מי שרוצה, איזה תל אביבי שרוצה לעבור לחיפה, הוא תמיד מוזמן, אין בעיה, הוא איזה אלטרנטיבה. זה שווה כי הוא יהיה מוכר כנפגע זיהום ויקבל כסף. ברגע שהעיר לא נחשקת, אז אף אחד לא עובר עליה, זה הבעיה. אם העיר מתפזרת כל הזמן.